איך היא יכולה ברעש כזה להקשיב למוזיקה? ילדה? בת 17 כמעט. את מוכנה להחליש את הרעש הזה? מה? תעזוב אותה כבר. את מוכנה להחליש את המוזיקה הזאת? צריך לצעוק עליה, אתה לא מדבר איתה על כלום. מה את רוצה שאני אדבר איתה? עוברת מאוחר בלילה, ושינקת לי כאן בבוקר, פרישה עם המוזיקה שלה שאני עושה לאכול. תשים את האוזניות המחורבנות שקלת ב-200 שקל. תמיד את האוזניות האלה, מהכסף שלי. מהחיים? שהכל כאן מתעורר לנו בידיים? תגיד, מה אתה רוצה ממנה? מה אתה רוצה ממנה? אתה רוצה שהיא תקים את החממות מכוחה? כן? כן, עוד פעם החממות האלה! הזמנות של הפרחים לדצמבר, זה כסף מצוין! אתה יכול לבזות לנו חצי מהחובות ולמכות קצת ולהסתובב את הלילה, כמו איזה מצוקה ומחשיקה. אל תסתכלת עליי! תזכרי כבר את הרעש הזה, את השם כבר יסתרו אותו לחתיכות! אסתי, בואנה. כדי להיות מוכן בדצמבר עם המשלוחים, החממות צריכות לעמוד עוד שבועיים, הכי מאוחר. אם היית מדבר פחות על הזמן שאין לך, היה נשאר לך יותר זמן להקים אותם. איך אני אקים אותם? אין לי גרוש על התחת. לתאילנדים אין לי לשלם אפילו.